חוזרים לשגרה, עדיין לא ברור מה דרס אותי, מה נפרע. התרסק, מת, איך, איך קמים ועושים פעולות פשוטות מרגיעות, איך חוזרים לשגרה, איך חיים. הזיה שלא רואים דקה כלום, אולי מרוסקת בתוך בור ללא תחתית. אש, אש בתוך הבועה, איך מתחברים לכדי אדם, איך יוצאים מבועת ברזל, איך, איך לא נשרפים, האור שחודר מסנבר אותי ואני שקופה. עיוורון זמני, קרן אור שמעברת, אולי עדיפה על דלת נפתחת אל הלא נודע. איך, איך חוזרים לשגרה, עדיין לא ברור מה דרס אותי, מה נפרם. התרסק, מת, אולי יש פה איזה פתח, אולי קרן אור תחדור עם הזמן, האוטומט עובר. אין הד כשזועקים, אין הד כשזועקים.